עכשיו מותר לפרסום האירוע שהתרחש אתמול בצפון ח'אן יונס. 3 חללי צה"ל, 3 לוחמי צה"ל נפלו אתמול כתוצאה מפיצוץ של מבנה ממולכד. 3 נפלו אתמול בפיצוץ מטען בדרום רצועת עזה בח'אן יונס. 3 לוחמים בגדוד ביסלח. באותה תקרית נפצעו 14 לוחמים נוספים, 5 מהם במצב קשה. הכוח שם נכנס לתוך מבנה שהיה ממולכד. הכוח היה גם בתוך המבנה וגם בחוץ. סמל דולב מלכה, סמל אפיק תירי וסמל ינון יצחק, יהי זכרם ברוך. יחד איתם נפצעו 14 לוחמים באורחים שונים. אירוע מאוד קשה לחטיבת בית הספר למ"כים. שלוש בלילה נכנסנו, היה לנו לילה מאוד קפוא שם. העברנו את הלילה ככה כל אחד נדבק לשני בשביל להתחמם, והתחלנו את הפשיטה. התחלנו טורים מבצעיים על כל הציר הלוגיסטי. אנחנו נכנסנו לתאר בתים ולשמור על הציר הלוגיסטי. נכנסנו, התחלנו בית ראשון, בית שלישי, ממש לתאר את כל המרחב. עברנו לבית השני, רק נכנסנו אליו, באמת פשוט נכנסנו, יצאנו, עברנו לבית השלישי. כשנכנסנו לבית השלישי, סעידו בו איתי בחוליה. אנחנו נכנסנו לתוך חדר, הוא נשאר מאחורי החדר. וכשקרה הפיצוץ, כל הקיר התרסק על הראל, ואני נשרפתי, עמרם נשרף, עוד 2 נהרגו איתנו בחדר, המ"מ שלנו יניב נשרף, והראל ועוז חטפו את כל הקיר עליהם. כולם איבדו הכרה, המ"מ מתעורר, התחיל לצעוק, אני התעוררתי מהצעקות שלו. קופילוב מסתבר שגם מתעורר ושם לעצמו חטא עין. אתה מתעורר לשחור, פשוט הכל שחור. אתה לא מצליח לראות כלום. אני רואה אבנים בוערות באש וידיים. ואז כשאתה קם, אתה מתחיל טיפה יותר להבין איפה אתה נמצא, ואתה פשוט רואה שחור, אתה לא מצליח לראות. נכנס לי רסיס עמוק פה בירך, אז היה לי מאוד קשה ללכת, ויצאתי מהקיר הזה שהתפוצץ על הראל, יצאתי דרך הקיר הזה שהתפוצץ עליו. ויוצא החוצה לרחוב, שם מחלצים אותנו, את הראשונים, ואז מתחילים לחלץ אותם. כשמחלצים אותם כבר, אני לא רואה אותם. פעם אחרונה שראיתי את הראל, כאילו הבאה שאני אראה את הראל זה במסוק. שמי חט, אני טכנאי המוטס במסוק החילוץ. אנחנו היינו המסוק שהוביל את האופרציה. קיבלנו דיווח על 6 פצועים שמחכים לנו במנחת. התחלנו בכניסה נמוכה ומהירה לכיוון המנחת. תחסו את הפצועים כי אולי יהיה קצת אבק, אני נוחת לתוך המגנן. נחתנו במנחת. במנחת חיכו מספר נמרים עם הפצועים, והם החלו בפריקה של הפצועים לכיוון המסוק. חלוקה ראשונה על הרמפה. חלק מהפצועים כמובן היו במצב קשה יותר, מחוסרי הכרה, והגיעו עם אלונקות. סופרים ראשון ושני וגם שלישי ורביעי וחמישי ושישי, ופה למעשה ידענו שזה סוף הסיפור היה אמור להיות. פתאום אנחנו מקבלים דיווח בקשר על פצוע נוסף במצב קשה מאוד שמגיע ממש עכשיו לתוך המנחת. פה נוצרה לנו איזושהי דילמה. מסוק בעיקרון שנוחת בשטח מאוים, בשטח אויב, יש הרבה איומים, גם קרקעיים, גם אוויריים, ויש לנו זמן מוגבל להיות על הקרקע. מתעוררת דילמה האם אנחנו ממתינים, שזה מהווה איזושהי סכנה למסוק, או שאנחנו ממרים ומסוק אחר יבוא ויקח. ידענו שאם אנחנו נמריא, אנחנו יכולים לחרוץ את גורלו של הפצוע. לימים מתברר שזה הראל. מחכים לעוד אחד, הם מחכים לעוד אחד. תחזירו אותו לנמר. החלטנו שאנחנו כן מחכים. פרקנו כמה לוחמי 669
שילכו לכיוון הנמר, יעזרו בהליך רפואי ויזרזו את הכניסה של הפצוע אלינו למסוק. זו החלטה לא סטנדרטית, אנחנו יודעים שאנחנו מסכנים את עצמנו ויש לזה מטרה עליונה. פצוע אחד דחוף לכינוס, יש מקום פה באמצע. פצוע אחד לא דחוף לפינוי בשתירה ועוד 3 לא דחופים לפינוי. אחד מכל 5 פרחים. לאחר ההמתנה, שאני חייב לציין, מורטת עצבים, כל שנייה נראית לנו נצח שם. הפצוע השביעי הגיע למסוק, הנחנו אותו במסוק במצב אחורי, בחלק הכי אחורי, כך שהוא יפרוק ראשון כשנגיע לבית חולים. אמרנו לכיוון בית החולים, כאשר נשארנו הרבה מעל מה שמקובל להישאר בתוך שטח אויב. קדימה. לימים הבנו שההחלטה והפינוי המהיר הזה אכן הצילו לו את החיים, כי הוא הגיע ממש, מה שנקרא, על הקסקס. זה אחד הדברים, ההמתנה הזאת הצילה אותו, כן. החלטה של בן אדם אחד הצילה את הראל. מגיע לנו פצוע ראש במצב קשה. זה די ברור שהוא פצוע ברמה קשה. לאורך כל הטיסה, מהרגע שהראל הגיע למסוק, הוא טופל על ידי הרופא בצורה מאוד אינטנסיבית. הרופא נלחם כל הדרך לבית החולים. החבר'ה שישבו במסוק אחר כך סיפרו לנו שבאמת הראל קיבל את הטיפול של כל האנשי צוות, כולם היו עליו. אז בדיעבד הם הבינו שהראל פצוע קשה. יעד הפינוי המקורי היה בית החולים שערי צדק בירושלים. אולם לאור הפציעה הקשה של הראל, הרופא במסוק הורה לפנות לבית החולים הקרוב ביותר, בית החולים סורוקה בבאר שבע. אנחנו מקבלים הודעה שמגיעים ככה וככה פצועים, מבינים שהיה איזה אירוע גדול, ואלינו ליחידה מגיעים 2 פצועים, שניהם פצועי ראש, גם הראל וגם עוז. הראל, החוויה הראשונה והמראה הראשון שלו בסוג הפציעה, נתנו תחושה שמדובר במצב קשה מאוד, ופגיעת הראש שלו הייתה כל כך קשה, ואנחנו לצערנו מנוסים בפגיעות ראש, וזו חוויה מאוד מאוד קשה לצוות, כי לפעמים רמת ההתאוששות היא מאוד מוגבלת, וזה תהליך מאוד מאוד ארוך ומייסר, והתכוננו למשהו כזה, פגיעת ראש גולגולת מרוסקת לחלוטין, פגיעה קשה מאוד, חוסר הכרה, כמובן מונשם, ככה אתה מכין את עצמך עכשיו לאיזשהו מהלך מאוד ארוך, מולו ומול המשפחה, עם סיכויים גבוהים שלא ייגמר טוב. ביום שישי, בשעה 2:45, אני וחנה היינו בדרך לאזור המרכז, שמנו את הילדים אצל אמא שלי. באוטו היה מספר שאני לא מכיר. לאן הגעתי? אני אומר, את מי אתה צריך? ואז הוא אומר, צריך את ישראל. הוא אומר, ישראל. הוא אומר, איזה ישראל אתה? איזה ישראל אתה צריך? ואז הוא אמר, אתה אבא של... קשה לי אבא. הוא אמר, אתה אבא של הראל סעידוב? באותו רגע קיבלתי את המכה מחנה. ואז הוא אמר, הראל בעצם, הראל נפצע קשה, הוא בסורוקה. זה המילים ממש, הראל נפצע קשה בעזה, תגיעו מהר לסורוקה. ישר אני התחלתי לשאול שאלות, מה קרה, מה היה וזה, ואז הוא אמר, תקשיבי, שלחנו לך קציני נפגעים הביתה, אתם לא נמצאים בבית. ישר השתקתי אותו, אמרתי לו, אל תמשיך לדבר, יש לי ילדים באוטו, ניתקתי אותו טלפון ממש בפרצוף. ואז היא שואלת, מתקשרת עוד פעם, אמרת לי, יש להראל אחים גדולים, צריך להודיע לו גם. תקשיבו לי, אני מתחיל כבר להרגיש את הנוהל של הודיעו לכל המשפחה. אני אומר, תקשיבו לי, אנחנו ביום שישי, שעה 3:15. תגידי לי אם אני סתם נוסע לסורוקה. אני לא יכולה להגיד לך. אני נלחצתי, אמרתי לישראלים שלחו לנו קצינים לבית, זה רק אומר משהו אחד. היינו באוטו, כולם, כל המשפחה, ישראל ואני, עם מעיין, שילה, אוריאל, אוריה, יוסף מלאכי ואלרועי. הקטנים היו עם אוזניות, חלק ישנו, אז לא שמו לב, רק מעיין כאילו ממש הבין את הסיטואציה. היחידה שאתה מרוכזת זה מעיין. והיא שמה בעצם הכל.
והתקשרתי למאזי. אמרתי למאזי, לכי לאמא. אמרתי, למה? הראל נפצע. אמרתי לי, מה? אמרתי, לכי לאמא. עזבי הכל, לכי לאמא. וככה ממש זרקנו את הילדים אצל חמותי, אצל סבתא ברכה, אליעד והודיה חברו אלינו לרכב, ואנחנו טסים לסורוקה. יום שישי באמצע בישולים. ידעתי שישראל וחנה והילדים צריכים להגיע, ופתאום הם הגיעו עם שערה, עם זה, וישראל ממש היה עצבני, אי אפשר היה לדבר איתו. אני רואה, הוא לא מדבר גם, הוא זורק דברים שהביא בשביל הילדים ומזוודות וכל זה, הוא פשוט רוצה ללכת. וחנה אומרת, הראל נפצע. כל הנסיעה אני שולחת את השם של הראל לתפילה, אני נאחזת בזה שאמרו שהוא נפצע קשה, ולקחתי גם בחשבון שאולי זה הרבה יותר גרוע מפציעה קשה. בדרך לסורוקה היינו בטוחים שאנחנו הולכים לזהות. היינו בטוחים, כל הטלפונים, כל הלחץ, כל הזה, היינו בטוחים שבעצם, אתה יודע, לא יכולים להודיע לך שקראת נורא מכל, אמרו לך שהוא נפצע קשה, ותבוא. אנחנו מגיעים לסורוקה, זורקים את הרכב, כמו בסרטים, רצים ממקום למקום, הכניסה לא נכונה, רצים למקום אחר, ולא היינו ההורים היחידים שם, היו כמה הורים במצב הזה. מעלים אותנו ככה במדרגות, אני רואה כתוב למעלה חדרי ניתוח, ואני בלחץ מה הולכים להודיע, 4 קצינים של רם 2 מחכים לנו, ואז הקצינת נפגעים הראשית, ריקי אומרת לנו, בואו, תכף המנתח יצא לדבר איתכם. אז אני וישראל ממש צעקנו ביחד, הוא חי? היא אמרה לנו, בטח שהוא חי, הוא במצב קשה. אמרו לכם, הוא בניתוח, אבל הוא חי. אליעד שאל את המנתח, הוא בסכנת חיים? המנתח אמר בוודאי, אבל לי זה הספיק. אמרו לי שהוא בחיים, אפילו לא שאלתי מה קרה לו. המנתח יצא, אמר שהוא באמצע ניתוח ראש, סגר לו, תפר לו, עשה לו. אוטוטו נכנסה השבת, ופתאום ראיתי את מעיין מוציאה סטטוס. להתפעל לאחי. ראיתי את חנה מוציאה סטטוס. פחדתי שהאבא שלי יגלה דרך הסטטוס שהראל נפצע, ואוטוטו שבת. התיישבתי בסורוקה באיזושהי פינה. התקשרתי אליו. לא אשכח את זה, הוא היה באמצע תפילת שחרית. לראות עם התפילין. עושה לי ככה. מה? שואל אותי, איפה אתה? אמרתי לו, בסורוקה. שאל למה? אמרתי לו, הראל נפצע. הוא התעצבן. הוא כל כך התעצבן. הוא כמעט רצה לשבור שם הכל. הוא שאל אותי, הוא חי? אמרתי לו, כן. הוא התחיל לבכות לי באמצע... התחיל לבכות שם באמצע. אני הייתי בברזיל, אני עובד שם בשחיטה, ואני מקבל טלפון פתאום מישראל. כן, ישראל, מה נשמע נשמה? הוא אומר, אבא, הוא אומר, גרוע מהכל קרה. אני עוד לא תופס גם כאילו, מה גרוע מהכל? מה קרה, אני אומר? הוא אומר, הראל נפצע קשה, קיבלתי קשה מאוד, מאוד קשה. והבכי התחיל לבד, וצריך ללכת לעבודה. אמרתי, תודיעו לעבודה, אני לא יכול לעבוד, אמרו, מה קרה? אמרתי, ככה הנכד נפצע קשה. אני לא במצב שאני יכול לבדוק, ואני לא מרוכז בכלל. אני לא עובד, לא רוצה לעבוד. אחרי זה הוציא הודעה בקבוצה, שהיה הודעה גם שקצת זעזע אותי. גם ביקשתי מכל הסעידה ומכל איפה שרק ידעתי חברים בבני גרא, כולם שהתפללו למען אריאל סעידה ונכד שלי, אבל מתוך הלב ביקשתי שהקדוש ברוך הוא יעזור. אם אתם יכולים להגיד פרקי תהילים, נכד שהוא נפצע בעזה,
ולכולם קמים לאוויר כמו שיכול להתפלל שהקדוש ברוך הוא יחזיר אותו לאיתנו. אני אשמח מאוד. אריאל בן חנה. הכנסנו את השבת ככה כשהוא בחדר ניתוח, הוא יצא מחדר ניתוח, פחדנו שהוא איבד איזשהו צלם אנוש. כאילו יש לו פגיעת ראש. מה זה פגיעת ראש? אתה יודע מה זה פגיעת ראש? הוא יצא מחדר ניתוח כולו מכוסה, אתה רואה רק את השפתיים. נפוחות. היה צריך להסתכל על הצמיד כדי להבין שזה הראל, והעלו אותו לטיפול נמרץ. וברחבה של הטיפול נמרץ הייתה מהומה. היה פשוט כאוס, כאוס. אבל אני התרכזתי כל הזמן במחשבה שלי, הראל שלם, הוא חי. אחרי סידרו אותו בטיפול נמרץ, סידרו אותו, ואז אמרו, אתם יכולים להיכנס לראות אותו. נכנסתי לראות אותו כמובן, אני וגיסתי נעמי, וגם יוסי. ראינו את הראל פצוע קשה מאוד. וכל מי שנכנס, יצא משם כמעט מעולף. ביום שבת בצהריים באו לחברים, חברים קרובים, מאיר, ניסים, בן, יוסי. שאלו אותי מה אפשר לעזור. בן לקח על עצמו להגיד תהילים. יוסי לקח על עצמו נטילת ידיים. ניסים ומאיר לקחו על עצמם תפילין. במוצאי שבת, המחנכת של יוסף מלאכי מתקשרת אליי, היא חבדניקית, והיא אומרת, היא שואלת אותי אם היא יכולה לפתוח באגרות הקודש לראות על הראל. אז אמרתי לה, בוודאי, אני אשמח מאוד. ואז היא שלחה לי תמונה של צילום של אגרות הקודש, ששם היה כתוב שצריך ממש לדייק, ויש איזשהו עניין עם ההנחת תפילין, שצריך לדייק בהנחת התפילין. ועשינו את ההקשר את היום הזה, בצהריים הם התחייבו לקחת על עצמם תפילין, ובמוצאי שבת אנחנו מקבלים את הדבר הזה. וביום ראשון קפץ סרטון של הראל ברג'ר עם תפילין. הראל בעצם בגבול רג'ר, שזה גבול שחלקו לבנון וחלקו בישראל, ובאו השכנים הבני יהודים להביא להם אוכל. האוכל לא כשר. אז הוא אומר, כמה כיף להיות יהודי, כמה כיף להיות דתי. הוא מברך, כאילו, מברך על זה שהוא בעצם לא אוכל את האוכל. כמה כיף להיות יהודי, ושפה בכפר באים אליך, מביאים לך את זה. כמה כיף להיות דתי, כמה כיף, זכויות, להשתבח המורה, לכל העולמות. ופשוט הפצנו את זה בכל העולם. הדבר הזה פתאום, תפסנו אותה בכל העולם, כולם שלחו לי סרטונים, תמונות. הפצנו את הסרטון הזה בכל הארץ, זה הגיע לכל העולם. מכללה לחייל אראל יהודה בן חנה שלומית מרסל. שימתקו הדינים והגבורות הקשות מעל אראל יהודה בן חנה שלומית מרסל. רפואת אראל יהודה בן חנה שולמית מרסל, עוז בן סמדר, שיר למעלות אשא. אראל יהודה בן חנה שלומית מרסל, הוא חייל צדיק, אני מרון עליו רחמים אצל הקדוש ברוך הוא. אראל יהודה בן חנה חייל כן שהוא מצוות השם. על יד ימינך מניות מתוקות לרפואת אראל יהודה בן חנה, רפואתו וכל הפצועים. כאן במקום הקדוש הזה מול בית קודש קודשים נאמרים כאן עכשיו 10 ספרי תהילים בשלמותם. אנחנו רוצים להקדיש היום זכות אמירת ספרי התהילים
קחו את המקום הקדוש הזה, זכות דוד המלך עליו השלום, לרפואתו השלמה של הראל יהודה בן חנה שולמית. השיעור יהיה... השיעור היום יהיה לרפואה שלמה, לרפואת החייל הראל בן חנה. שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף. להבדיל רפואת החייל היקר שנפצע אתמול, הראל יהודה בן חנה שולמית מרסל, שיעמוד על שתי רגליים ויחזור למשפחתו בריא ושלם. היה ברור שיוצא מזה, כאילו, זה נשמע גם קצת קיצ'י וזה, אבל זה פשוט, כאילו, אני אוהבת אותו, זה הוא, וכאילו, לא יכולתי לשחרר את זה קשה, כאילו, אמרתי, אין מצב, זה ברור, כאילו, ברור שיוצא מזה, זה לא שאלה. אסון שלו בעצם היה גם הנס שלו בדיעבד, בגלל שהגולגולת שלו הייתה שבורה בכל כך הרבה מקומות, זה בעצם אפשר למוח שנפגע להתנפח במקום שהוא לא סגור ולחוץ. ולכן זה בעצם במידה מסוימת תרם להחלמה היחסית מאוד מאוד מהירה שלו. ולאט לאט הרופא התחיל להוריד לו מינוני הרדמה, והראל היה מגיב. ללחוץ לו את היד, הוא לוחץ, אתה שומע, תהנהן, הראל היה מהנהן. כל שבוע כל מצווה אמר להם, יברך אדוני עם שמריך, יואל אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום ושום וישמיע על ישראל, ואני אמר לכם, המלאך הגוד יברך מכל יברך. ולאחר 11 יום משנפצע, כנגד כל הסיכויים, הראל מתעורר. הנה המבט שלך, הנה העיניים. וואלה, אתם אותו פרטי, תמונות יפות. דבר ראשון שאתה יוצא מפה זה התרת נדרים דחופה. לאט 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 ברוך השם התחיל לחזור לעצמו. כל יום ראינו עוד תוצאות, עוד קצת התחיל לנו פיחות, ירדה וזה ירד. כל יום הקדוש ברוך הוא נתן לנו תקווה. הוא מת על הסעידו. כשהוא התעורר, הוא בהתחלה התחיל להשתולל, רצה לנתק את כל החוטים, רצה לנתק הכל, התחיל... שאמרו לי, אם הוא לא יירגע, אנחנו נקשור לו את הידיים. כשאתה רואה שהוא לא נרגע. עד שהסתכלתי עליו, אמרתי, תגיד לי, קיבלת פעם סתירה בטיפול נמרץ? זה ייפס אותו לאיזה כמה שעות טובות. הוא נרגע. מזמור לתודה. מזמור לתודה, עדו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא אלוהים. הוא עשנו ולא אנחנו עמו, ושון מריתו, בואו שעריו בתודה, חסרו ותהילו, עדו לו ברכו שמו. כי טוב אדוני אלוהים חסדו, ועד דור ודור, טוב. כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו. ואני אומרת, אם כבר להתפצע, צריך להתפצע עם משפחה בוכרית. כי כמות האוכל שאתם רואים פה זה כלום לעומת מה שהיה שם. איפה סבתוש היקרה? סיפור של הראל ממשיך להיות מסופר גם אחרי שראינו את הכסדה שלך ומה שנהיה ממנה. אז אנחנו הבנו עד כמה הנס איתך היה גדול, וצריך להודות לקדוש ברוך הוא כל יום, ואנחנו מודים לו כל יום. מה שקרה לך ומה שקרה לו. איך אתה בנימין, הכל טוב? הכל טוב, מה איתך? שבח לאל, תודה לשואל. כשהייתי מעיר את אבא שלי, לשים לי משחה בעיניים. הייתי אומר לאבא, סליחה שאני מעיר אותך, אתה חוזר הביתה, אתה צעיר אחי, אתה חוזר הביתה שעה 2 אחי, מבר עם חברים וזה. אתה חוזר לא מסטרוב, אתה חוזר בראש טוב וזה, אתה אומר, טוב, צריך לשים משחות וטיפות. עכשיו מה זה טיפות ומשחה לי בעיניים, אני לא יודע. גם ככה אני רואה בעין אחת. אז אני בא לאבא, סליחה שאני מעיר אותך. בוא יודע גם איך חיכיתי שאתה תעיר אותי? שאתה. לא ילדים אחרים, אתה תעיר אותי. אם יש משהו שאני מודה כל יום, מודה, זה שאני שלם, אחי.